בגזרת הישראלים, באתי לשאול איזה ישראלים. לא, תראה, בכל אופן ברנדווין הגיע והוא משחק, וקרביץ עולה בחמישייה, וסנדי כהן נמצא, האם שכחתי מישהו? אני חושב ששון טאוסן נתן את המימד שהם יכולים לשחק בהרכב, הוא, בב וסנדי כהן, זה נתן גארד, ביגמן ושלושה פורוורדים, יאללה לדרך. יאללה לדרך, הרצליה, בעל הבן המסורתי שלה, מול קריית אתא בכחול אדום המסורתי לא פחות שלה, כבר הסתערות ראשונה שם על הכדור של לואיס. אנחנו עם חצים ראשונים להיום. הרצליה איבדה סופית את הסיכוי להפיל לבית העליון במחזור שעבר לאחר הפסד חוץ 87-105 להפועל תל אביב. היה זה משחקה הראשון העונה בו היא סופגת מעל ל-100 נקודות. דאטה מנגד מגיעה לאחר ניצחון גדול בגנר 87-75. זהו לואיס עכשיו, נכניס את הכדור הזה, זה לא נכנס מהידיים של סטיבן, והנה הרצליה כבר רצה בצד השני עם קריס באב, מהר מחפש את קאם, שווה מסלול מחדש עם בב. בוקר מקבל מאחור, חצי מישון הזריקות כבר חלף לו, קאם עם הרבה מאוד זמן לכוון, זו הזריקה לשתיים של הכנסת. עם הרבה זמן לכוון, אבל עם טכניקה אתה יודע שאם רק נמצא שחקן לידו אז הוא לא יכול לקלוע. אתה מכיר את זה שוב מתפרעת. זה יישאר שלה. גארט, עכשיו נגד גלבוע השיא עונתי שלו של 24 נקודות, לואיס מקבל את הכדור עם הכניסה, מנסה מאחורי הגב שם, הוא מאבד. הצמד הזה גארט את לואיס היו מצוינים בשלב שעבר, אתה יודע, דפקו את הנקודות שלהם לעומת שלישיית הגארדים שגלבוע לכאורה שינו את פורמט המשחק שלהם ועברו לשלישיית גארדים וויליס וטוני קאר ויחד עם פרנטס, זה לא הלך, היו מצוינים כדי לנצח פה גם אם הצלחו אותם היום במיטבם. פעם זוהי שלשה של קאם, וגם היא נכנסת לנקודות של מוריס קאם, אנחנו כבר רגילים. כן, אבל לא בביטחון כזה מהטווחים האלה. קארם משהו, מסתכל על שרון אברהמי, אני לא הבנתי אם הוא אומר לו, רגע, אמרת לי לעזוב אותו לתת לו זאת מבחוץ, או שפשוט אני עוזר בפנים, הוא מקבל את המבטים האלה. אתה עדיין מחפש את נקודות ראשונות שלה. סטיבנס רוצה שם את רדיק, וקמבל עומד יפה מאוד, סוף שעון, קארם משהו, לא רואה את השעון. ועד שהוא רואה, זה כבר מאוחר מדי. כן, ראינו את ההתקפה הזאת, התקפה הטיפוסית של קריית אתא לאורך כל הדרך. סטיבנס הוא הציר למשחק, פיק אנד רול איתו, הוא מקבל את הכדור אחרי הגלגול הקצר, ואז הוא מקבל את ההחלטות. הבאב לקבל. מכניס את זה לא טוב. קריית אתא עכשיו זהו גארט, אחר לחמישיית המחזור לאחר ההופעה הנהדרת שלו בגנר. לואיס מכניס את זה לרדיק. עם באב, יבל שם שם עין. זו הזריקה שרדיק לוקח. כן, יש מיסמאץ', הוא לוקח זריקה על רגל אחת בנפילה ועוד מוצא לנכון להעיר למאמן שלא הבין למה הוא לא הלך פנימה. אתה עדיין ללא נקודות כאן. קאם לבדו עם חמש, זהו גם איגוד שלו. גארט בצד השני, ואולי עכשיו הגיעו נקודות ראשונות של קריית אתא, משאיר את זה יפה לרדיק, עדיין זה לא נכנס, הוא בוקר לא מחכה, זהו גמבל, נעצר שם, אבל מי אם לא קאמבל את הקאם. אז אתה נותן לגמבל את יד שמאל, הוא נכנס לצבע בקלות. אנחנו יודעים את אחוזי העונשין שלו, אולי אתה לא רוצה בתחילת משחק ישר לשלוח לקו או לעשות עבירה. קארי משהו מהפינה, שרון אברהמי מאוד לא אוהב את קבלת ההחלטות של השחקנים שלו בפתיחה כאן. שלוש דקות ונקודות עין. לא אמרת לי שקארי משהו שיחק פה והייתה לו עונה טובה והוא קולה. החיבוקים שהלכו כאן זה הכנות לליל הסדר. בינתיים, טכנית לבאב. רק התחלנו, מה ולמה? יש תחושה שבאב, איך אומרים, מרשה לעצמו קצת יותר מדי בכל מיני מובנים. וסטפי שמש עצר את זה. תן לי עוד כמה מובנים. התנהלו, אתה יודע, זה לא שהם ממקורות זרים, שמעתי את זה בשידורים. אוקיי. שמעתי את זה בשידורים. היו קצת בעיות, לא היה שבע פה, לא שבע פה, במשחק בגליבוע. לא רוצה להתעסק בזה, זה לא עניין שלי. אבל
ספי שמש ישר העמיד אותו במקומו. ראינו את ספי שמש בשבוע שעבר בדאבל בק טו בק, שפט פרטיזן, שפט הכוכב האדום בלגרד. קטן על הפריסבה, אתה אומר. שעה טובה, נקודות ראשונות לקריית אתא גרת, לאחר 3.5 דקות כמעט. ראינו את זה גם במשחק ברוממה. אנחנו יודעים מה אנחנו יכולים לקבל מקרביץ. יותר נכון, אורן אהרון יודע מה הוא יכול לקבל ממנו, אבל ברגע שהוא נותן את זה, זה מאוד חשוב למשחק הקבוצתי של הרצליה. משחק עם הרבה ביטחון, אני לא נעול על העמדה שלו. ואם הוא פוינט גארד, אם הוא סקנד גארד, אתה יודע, אבל איזה מין קומבו גארד שיש לו עוד אספקט לשפר, אבל כל כך רוצה, כל כך קשוח, כל כך מחויב, כל כך, אתה יודע, בדיוק מה שאנחנו רוצים מבחור ישראלי שעבר את הליגה השנייה ונבחרות צעירות ומקבל במה. בוא נזכיר, שרון ברוקר הביא אותו פה להרצליה. אתה יודע מה, הלוואי והתפתח להיות פרנצ'ייז פלייר, אתה יודע מה, כמו שליאור ארדיטי היה בזמנו בהרצליה. וואה, האילן הכי גבוה בעיר בחרת. חטף כאן מכה לא פשוטה, לואיס. נראה, תקבל טיפול. כן, בריסטר במקומו על הפרקט. גארט עכשיו. קרביץ על הריבאונד. סתובב יפה שם קרביץ, אבל הוא קצת בורח לו. כך זריקה לא טובה, גארט ניסה למשוך את העבירה, לא הייתה עבירה. דני גמבל. זה מה שהוא יודע. תגיד, אין פריטיק בעניינים? מה זה הסיפור הזה? שחקן כל כך מנוסה. אתה יודע שקמבל הולך שמאלה, אנחנו אומרים את זה כבר פעם שנייה בשידור. או שתזוז ותשמור. או שתבחרו שחקן מצטיין. אלה שתי האפשרויות. כל הפרטים מופיעים כעת על המסך. אחד מכם או אחת מכן, אף יזכו בפרס מתנה. רוצים לתת קפיצה ראשונה ליבר שבע, אסף אקרמן ושי האוזמן שם. נזכיר, המשחק בין באר שבע לבין גלבוע גליל משודר במלואו באתר ערוץ הספורט. ההחלטה הזאת של קריס באב מגיעה לאחר שתיים ראשונות של מייקל בריסקר היום. זו לא החלטה, זו זריקה לא טובה. גם קלעי יכול לקלוע בשישי, זו זריקה רעה. אנחנו פה מרשה לעצמו, אני מניח שזה גם אני יוצא מחסימה בלי להסתכל בכלל, בלי... קבל שם עם רדיק. נשאיר את זה יפה מאוד לקרביץ. כן, אבל שוב, אני לא מבין למה רדיק נותן לקמבל ללכת שמאלה. אני פשוט לא מבין, נכון, הוא שלף בסוף את היד והוריד לו את הכדור, אבל בינתיים נראה שהרצליה רוצים יותר. זו העבירה של הוקר מטעם מיד יותם חנוך, ייכנס לראשונה היום בקריית אתא. במקומו של רדיק. אז אולי זה השינוי ששרון אברהם יזקוק לו כרגע, כי 13 נקודות לקבל בקצת יותר מחמש דקות. זה מול 4 בלבד שאתה קולע בצד השני, זה פחות טוב. 4 נקודות לקריית אתא. קרביץ.
לקרביץ מונע שם את המסירה המיגרת, אז קרם אשור צריך רעיון חדש, הולך לבריסקר. אבל יש לו לקרביץ עבירה אחת מיותרת פה שהוא נתן בירידה להגנה, וקרם צריך להיות חכם למשוך ממנו את העבירה, וקרם אשור. תענוג לראות ככה את קרם אשור, אמרת ביטחון, ביטחון כזה לדעתי לא ראים ממנו, מאז הימים אפילו כאן בהרצליה. כן, ובמשחק האחרון שלו, אתה יודע, הוא ויתר על הכלייה, אבל הרגשת אותו בריבאונד, התקפה, בהגנה, הוא היה מצוין פשוט, חיבר את כולם. הכי גבוה בקבוצה בניצחון של קריית אתא בגנר. גמבל, מחזיר את זה להוקר, ותראה, כשאתה עוצר את גמבל, לאיזה זריקות הרצליה צריכה להידרדר. אמרת לבד, ראית זריקה על רגל אחת. גם בסוף שעון אתה יכול לעשות משהו יותר טוב. עוד שתיים של סיבנס. מתגלגל יפה לתוך הצבע. צועקים אנדר, קרביץ בכל זאת חודר, מוציא את זה לקאמפ, עוד שלשה של קאמפ, לא נכנס, לא מצליח לקחת את הריבאונד, זהו חנוכי, משאיר את זה יפה למשור, עם קריס באב, שלא מקשה עליו יותר מדי. מצד 7-0 של קריית אתא, ורק 2-0. בריסקר, חנוכי, הכניסו המון אנרגיה, ההרכב התאזן טיפה. הודעה קצרה, אנחנו מיד שווים. ‫13-11 להרצליה, ‫3-28 לסיום הרבע הראשון. ‫סנדי כהן על הפרקט במקומו של קרביץ. ‫דיוק נסבב. ‫חפש עדיין נקודות ראשונות היום. ‫עכשיו זה שם יפה את כהן. ‫ניסה להכניס לגמבל מסירה שקופה, ‫לא הייתה בעיה לסיבת לזהות אותה. ‫אגב, הייתה תחושה לאורך כל העונה ‫שהרצליה... אתה יודע, לא מצליחה למצוא את הדרך לשתף את גמבל במשחק. חלק גם באשמתו. אתה יודע, אולי יותר קשה למסור לו את הכדור מאשר לאון וואקו. השאלה אם זה בסיס ההשוואה היחיד. כלומר, נדיר למצוא און וואקו גבוה ברמה של און וואקו. כן, קודם כל, און וואקו לא כזה גדול. תראה, אתה רואה בססרי ובאפול תל אביב. פה זה היה, אני יודעתי, משהו חריג. אבל זה אותו סגל. זה אותו סגל, זה אותם אנשים. זה אותו סנדי כהן, אותו באב, אותו פוינט גארד. תודה רבה, נזכיר גם המשחק שלכם, משודר במלואו ב-5 סטארס, כאן אצלנו. אצליה עם סנדי כהן, שמרחף כאן בפעם השנייה מאז עלה מן הספסל. החילוף של סאורן אהרוני, על חשבונו של קרביץ. הוקר, יופי של כדור שלו לגמבל, סלווה! גמבל ניצל את הפיזיות שלו, ניער מהדרך שם את מיסטר מייקל בריסקר, שמתלונן לשופטים עכשיו, בוא נראה. אוקיי, שטויות. אתה יודע, הקפיא אותו לשנייה וחתך פנימה. בריסקר היה צריך להמשיך להתנגד, אפילו להקריב שם עבירה על זה. רדיק חוזר על סטיבנס, בהרצליה... באב מפנה את מקומו לברנדווין. ג'וליאן גמבל על קו העונשין. אוי, הצילו.
קארם אשור, מקבל יופי של מסירה, יהיו כאן נקודות. איפה הכוון? הוא היה באופסייד. הוא הרב שם, חיכה, אף אחד לא שם לב בכלל. איפה הקווים? בצדון י"א יש את הקווים. כן, לא, אבל פה אתה יודע, גם הספסל של הרצליה, בעת זריקות העונשין, עוזר מאמן או מישהו, צריך להסתכל, לשים לב לדברים האלה. גם ראנביין עובר עונה מצוינת בהרצליה. עכשיו משחרר את זה לגמבל, זה חוזר לקמפ, קצת מסורבל את ההתקפה הזאת בינתיים, הנה הכניסה של קמפ, ומגיע באבקות, קוראים לזה קרס בדי למה שרדיק עשה לו, פשוט נפל עליו עם כל הגוף, ואולי זה שווה לתואר השחקן המצטיין, או לאליפות הבן יבשתית, אחד מבין השניים, אתם בוחרים את השחקן המצטיין ויש גם פרסים. אנחנו עדיין מחכים לזריקת עונשין מוצלחת מצד כלשהו. היום? שמונה נקודות לקמפ, ברבע הזה. וויסקר. עובר שם יפה. זה ללואי, זהו קארם אשור. מדיק. לא מצליח לעבור שם. רוברט קארטר על הפרקט עבור הרצליה, זהו ברנביין. קארטר זה סיפור מעניין, הרי הוא החליף את אונוואקו ונפצע ונשאר לשיקום ועשה את כל ההליכים פה, ועכשיו בהרצליה מעדיפים לרשום אותו ולא את ון וליט. אז קודם כל יש מחליף בתוך הצבע, למרות שיש לו תכונות אחרות מגמבל. השאלה הגדולה, האם הוא וגמבל יכולים לסג ביחד? נגד רדיק וסטיבנס בטוח שכן. אבל הסיפור של ון וליט, אתה יודע, שהגיע לארצנו הקטנה בכל תרועה רמה, אפס. הגיע וגם היו כמה תרועות רמות בעצם הנוכחות שלו כאן. שמיים בארץ העונה שעברה לעומת העונה הזאת. צריך לנקות את החצוצרה, כי... אני חושב שבין השחקנים בהרצליה, דיברת על ההמשכיות, שבינתיים, הנה, אמרת דברים שגמבל לא מביא, זה אומנם לא נכנס. כן, אבל גמבל הוא סטרץ' פייב. הוא סטרץ' פייב, הוא לא אוהב את המגע, הוא לא הולך לתוך הצבע ממה שראינו בתחילת העונה. עיבוד כדור שגורם לשרון אברהם לתפוס את הראש, מהצד של בריסקר. דאו הוקר, צועקים יוז על הספסל של קריית אתא. הנה קם, הנוכחים מחכה לו. הצליח לשנות את הזריקה. וויסקר. הרצליה, אין עבירות לתת. הנה לואיס. לואיס לא נקודות כאן בינתיים. מול הוקר. אוי, אפילו. לא, לא, לא. החליק לו הכדור. זו עבירה שנייה של הוקר. זה בא מהספסל, אתה יודע, רצו פיק אנד רול במעבר עם חנוכי, זה לא הסתדר. אז סידרו את ההתקפה וקראו ללואיס לבוא לקחת את הכדור, ללכת לבידוד. לא, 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 לא. נגע בו עם היד, עזוב. אנחנו רואים את הפיזיות שיש במקומות אחרים. אז אמרנו שני עבירות. או, ראינו כמה וכמה מכוכבי ארצנו, הנה ג'קובן בראון. חברים של כולם בסופו של דבר. לא יודע, אמרו לי שהשחקנים של הפועל תל אביב נשארו באילת, אתה יודע שיש לי איזה יום יומיים חופש קצת. אתה יודע איזה מלונות יש כאן בהרצליה. אוקיי. יש כאן מרינה קסומה, קניונים, פארק. אחלה עיר הרצליה. הרצליה על ההתקפה הזאת, עדיין כי ידעתי עם עבירה לתת. ראנביין יחד עם קרביץ, כהן, קמפ וקארטר. איזה כדור מנסה ברנדוין להכניס שם, אבל לואיס עם הזריזות שלו כותף אותו, זה הולך לסטיבנס על הבאזר,
נקודות, אבל קריית אתא ברבע אותו פתחה באיחור משהו, יורדת מעודדת, כי ההפרש הוא רק שתי נקודות. כן, רבע שני עומד לצאת לדרך, ואולם היובל. צליה 16, קריית אתא 14. זה הזמן להזכיר לכם שמחר יש חתיכת ערב לספורט הישראלי. ב-9, משחק מספר 1 בין הפועל ירושלים לבין אייק אתונה, שידור ישיר ב-5 פלוס. חצי שעה קודם לכן, ליגת 1-0 בכדורגל. מכבי תל אביב נגד מכבי חיפה, זה קורה ב-5 ספורט. קבוצות הספורט ב-11, ומיד לאחר מכן מחר. חמישיות. אפרופו חמישיות, הרצליה עם ברנדווין, סנדי כהן, קרביץ, קארטר ו... ריסבאב. קארטר עם חנוכי. שמע, חנוכי. לא, אני מאוד אוהב את הדברים שלא נכנסים בסטטיסטיקה. אבל כשיש לך את חנוכי שם, הוא עושה דברים יפים בהגנה. כן, ועכשיו דווקא קארטר, שאתה יודע שזה לא התכונה הטבעית שלו ללכת לצבע, הלך על חנוכי, הגיע לעמדה נוחה. לא ברנדווין. לא צריך לשנות לברנדווין היום, עדיין לא. ריבאונד של לוס. הרצליה בהרכב באמת נמוך. אתה יודע, סנדי כהן ובא בעמדות הפורוורד, שני גארדים קרביץ, ברנדווין. גארד מנסה לנצל את זה על ברנדווין. כדור חוזר שלו, ביסקר ל3. קריית אתא ביתרון לראשונה היום. שרון אברהמי, אתה יודע, יצא לו אוויר עכשיו, סוף כל סוף בריסקר הביא אותו על הטיקט של הקליעה. הוא לא משחזר את היכולת שלו מגלבוע משנה שעברה. זה לברנדווין. את ההבדל בין ההגנה של קריית אתא בתחילת המשחק למה שקורה עכשיו, למרות שקרביץ ברגע האחרון בורח שם לחנוכי. כן, חנוכי חייב למנוע את זה, חייב, אין פה הרבה חוכמות בכלל, גם עם הגודל שלו, גם... לואיס עובר שם יפה על החסימה של רדיק, הוא עושה לסדר ראשון שלו היום. לואיס פיק אנד רול ופיק אנד רול חוזר לכיוון השני. שחקן שבדרך כלל מעדיף את החדירה, צעד ראשון טוב מאוד, היה בגליל בשנה שעברה. לא, תגיד אתה. ראית איך הרחיק אותו? כן. זהו, לא נדבר על חנוכי. לא, כי מהרגע שנתתי לו חצי מחמאה... כן, בדיוק. אני מתנצל. אדם חנוכי ובנה ביתו. אבל הרחיק אותו, זרק אותו. בריסקר. הופה, נחסם שם על ידי קארטר. למה הוא היה צריך להעביר ליד שמאל? אתה צריך להתרחק מהמגן שלך. רנדווין, אם אתה היה עם הנקודות, קרב אצלו. משהו מיד יחזור עבור האורחת. גארט הוציא את זה שם. זה בלגן. לואיס הייתה לו קליעה, היסס. תומאס ניצל את זה לאיזה עלייה ולתת מסירה. כמו אנחנו רואים את בריסקי הולך על יד שמאל. נק יד ימין ותרחיק אותו עם הכתף, אתה מגיש לו... על מייקל בריסקר. גארד בינתיים, אין צעדים, אין נקודות, אין כדור, זה אצל קארטר. אוף בלנס, אוף מה, איבד את זה. אתה יודע, הוא היה כבר בזה, היה בטוח שיחסמו אותו, חיפש את המסירה, אז הוא נסוג שמאלה טיפה, לקח זריקה לא טובה. קארטר הפעם מוותר על הקהל ל3. עם השיעור שם. קארטר
לא מאופס כל כך, אבל אנחנו ננסה לאפס אותו בינתיים כאשר אנחנו קופצים ליבר שבע. בוא נראה מה שומע או מה קורה שם. שש שניות להתקפה הזאת של הרצליה. סדי כהן, ארבע שניות מעכשיו. רואה שעון סדי כהן. שעושה דבר מאוד חכם כאן. סנדי כהן שוחט עבירה לשלוש. ממש בסוף שעון, בוא נראה את זה רגע שוב. זו עבירה של רדיק, זו גם עבירה שנייה שלו. תראה איך הוא אומר, זה פאול מיותר, אתה יודע, זה לא בגלל הקלישאות, אל תעשה דום פאול, ג'אם שוטר וכל הדברים האלה. רק סוף שעון, רק תעמוד, עשיתם חילוף, תקעת אותו, מה אתה קופץ בכלל? דעתנו על העונה של סנדי כהן? פחות טובה מהעונה הקודמת, פחות טובה, אבל בואו לא נשכח, שיחקו באירופה, היו איזה משחק עוד שניים טובים, נדמה לי זה בריטה זווילה, היה לו משחק מצוין, היה צריך עוד במקום אחר לעניות דעתי, מבחינת, אתה יודע, אחרי שהוא בא, עשה את ההיכרות עם הכדורסל האירופאית, דרך מכבי תל אביב, הגיע להרצליה, אם אתה לא עושה 20, אתה יודע, גארד עם הנתונים שלו, אתה לא עושה 15, 18, 20 נקודות עם 4-5 ריבאונד, אז וואלק. הוא זה ששומר על גארד עכשיו. קרביץ עשה עליו עבודה מצוינת. עבודה שניות נקודה אחת. לואיס יכניס כדור. גרת, קולר. איזה יופי הוא יצא מהחסימה, איזה יופי. החליט לפני זה, מקודם הוא התברבר, לא ידע אם הוא רוצה למסור, לזרוק, עכשיו הוא יצא, טאק. חשור שמל לבאב. סטיבנס עכשיו, עכשיו זה הולך לקרביץ, הנה סנדי כהן, לוקח את זה, וקולר. תראה. קריאת אתא החליטה להוציא את הכדור מהידיים של באב, שני אנשים עליו. אתה לא יכול להחזיק את הכדור עם שני אנשים כל כך מהר. הכדור רחב להגיע לצד השני מהר יותר, כשהוא הגיע סנדי כהן, קלה מי זה חנוכי. זאת ראשונות שלו היום. יפה, בתוך הצבע, כי חנוכי מעדיף לברוח מהצבע. עצמי חנוכי מכירים היטב, היו קפטנים משותפים, שהיא באליפות אירופה שנבחרת העתודה. רק בהם מכניס לקארטר, גם אשור וגם חנוכי שם, אחד מהם עושה את העבירה, זהו קארי. תוהה שרון אברהמי על מה ולמה. שריקה באה קצת מאוחר, למה אתה שורק? אז הוא קיבל עזרה, המשך יבוא. בוא נראה על מה ולמה. זה בשכונה אומרים, שהיינו משחקים וזה, באתי לעזרה. מה זאת אומרת באתי לעזרה? יכול להיות שהייתה נגיעה קטנה. לפני שנסביר את זה, נבקש מהצופים לבוא לעזרתנו ולחשוב. אנחנו לא ניתן את הצ'אנס עכשיו כי אנחנו רוצים שתשלים את הנקודה, אבל לקראת הפעם הבאה מי השחקן המצטיין, אבל עכשיו אתה ארז. למה באתי לעזרת חבר? כי, עוד פעם, יכול להיות שהייתה איזה נגיעה קטנה, אני לא ראיתי. אוקיי, וגם היו שני שופטים אחרים, אולי בעמדות אחרות, אבל מה אני רוצה לומר? הוא לקח זריקה כל כך לא רעה, כל כך רעה, הוא כבר התפתל עם הכדור, הוא כבר נפטר מהכדור, אז הוא קיבל עזרה. לא שונה ממה שראינו מסנדי כהן קודם לכן עם רדיק, אז כמה וכמה מתנות שקריית אתא נותנת להרצליה. עדיין, ההפרש הוא רק שתיים. יפה מאוד, קרביץ, הרדים את המגן שלו, לקח אותו בצד ההפוך מהפיק אנד רול, צעדים. וואו, קרטר. מרשים? קלייה יש. כן. מרגיש גם נוח להיות באזורים האלה. 4-10 לקרטר בשני המשחקים האחרונים לשלוש, זו יש לשעה ראשונה שלו היום בשני ניסיונות. בצד השני זה, זו עבירה שלו על סטיבנס. סטיבנס מתמצא שם, יודע לחסום, יודע לזוז לנקודה שאתה מקבל את הכדור. קמפ וגמבל נחזרו במקומם של קארטר וברנווין, והנה עכשיו אתם יכולים לבחור את השחקן המצטיין, הנה הפרסים.
אנחנו בידר שבע עם אקרמן וארזמן. רביץ להרצליה, אנחנו בתוך חמש הדקות האחרונות של המחצית הראשונה. חזרה הרצליה להרכב היותר קומנציונלי שלה מהסמול בול, קמפ בעמדה מספר 4. בוא נזכיר, כמובן פליט היו ימים שקמפ שיחק גם 3. סוף שעון לסנדי כהן. הנה קמפ. מחכה, מחכה, זורק בזמן. לא בזמן. כאילו, לא מסתכלים על השעון פה, אני לא מבין, אין איזה תחושה, אתה יודע, תחושה לשעון ה-24 שניות, לא סנדי כהן, לא קמפ. זה לא פעם ראשונה דרך אגב היום. צעקות מהספסל, משהו, 5-4 כאלה. אני הייתי פה באיזה משחק, אני לא זוכר מתי שהשעונים הלכו והביאו שעונים ניידים כאלה לפינות, שישבו שם בפינה של בני בקלו, היו צריכים להסתכל עליהם. כאן אתה לא יכול להתלונן, יש לך שעון גדול מעל הטבעת, מעל הלוח. לואיס, חצי מרחק, יש עבירה של סנדי כהן. טוב, זה המון ניסיון, המון ניסיון. תלש את הכדור ימינה, כדרור אחד, זריקה לא טובה, הבין שסנדי כהן חותך לו את הדרך שם. הנה, שימו לבואופ ימין, עירים. עכשיו סנדי כהן, שוב, מה שיערנו בצד שני. אלא ועוד שאתה ברמה הזאת לא יכול לעשות, אתה צריך לדעת לשמור נקי ונכון. זה אולי זמן להזכיר שמדובר בשתי קבוצות העונשין מהגרועות בליגה. גרועות בליגה, לא מהגרועות. הרצליה עם 69% עונתי, קריית אתא עם 67.5%. אנחנו די באזור שם, אפילו מתחת לאזורים האלה עד כה. זהו קרביץ. שורה לקריסבאב. 7 שניות להתקפה. אף תקוע. הולך לסנדי כהן, שוב מגיעים לסוף שעון. פעם זורקים בזמן. והפעם מתקנים עם ריבון ההתקפה הזה של גמבל. שם את זה חזרה, כמו שאומרים באנגלית. אני באמת, אתה יודע, קודם כל ההגנה של קריית אתא ב-95% מהזמן מצוינת. שבתם אלינו, תודה רבה לחברים בדרום ובמרכז. לואיס, 22-28 התוצאה לתורתה של בני הרצליה. רידיק מקבל בזמן. וקצר, ריבון של קמפ. איך הוא מחטיא את כל הקטנות רדינג? מתקיף 1000%. באמת? אפרופו, ההגנה של קריית אתא, אתה רואה שהיא מכוונת גם מהספסל, יודעים בדיוק מה הם עושים. אבל הדברים הקטנים בסוף, הפאולים האלה, האופנסיב ריבאונד, כדי לגמור את העבודה. הנה גיל בני, אמרנו מיטב כוכבי ארצנו, מגיעים לכאן. גם, בוא נראה, אף אחד לא נשאר באלת לנפוש, אה? קארטר מיד ישוב בארצליה. במקומו של... כן, אז הנה גמבל וקארטר ביחד. זה מעניין, זה מעניין. מהמון אספקטים, ירידה להגנה, טיפולי פיק אנד רול. אגב, גם בצד שני, זה אמור לאתגר, אבל אתה יודע, רדיק וסטיבנס הם שני 4.5. זהו בריסקר לקריית אתא. משור, סטיבנס, גארט ורדיק משלימים את החמישייה האורחת. זהו גארט, בריסקר מנסה להשתחרר, קרביץ צמוד אליו. משחרר זה יפה מאוד, אבל יש שם נגיעה. אין נגיעה, נגיעה האחרונה של רדי, כדור יש של הרצליה. חנוך יהיה החילוף הבא של אברהמי. בינתיים זהו קרביץ, 6 נקודות בינתיים במחצית הזאת. אז הנה גמבל, זה הולך לכהן, עכשיו זה הולך לקארטר שמרים את השלשה. ריבון בידיים של קרביץ. קארטר הוא זה שעולה לחסירה. קרביץ חודר, ויש לו את גמבל כמטרה עכשיו בצבע. זה יוצא לסנדי כהן, סוף שעון. בריסקר, כדור פוגע בסנדי כהן, וזה הזמן שלו. 34-28,
סנדי כהן עם 8. צילם מעט אוויר לנשימה. אנחנו יוצאים למספר הודעות, מיד חוזרים. תודה רבה, אנחנו שוב באולם היובל, 34-28 ליבנה הרצליה, שחוזרת עדיין עם קרטר וגמבל, יחד עם כהן, קרביץ ובאב, רשמים ראשונים מהשילוב קרטר את גמבל. אתה יודע, זה עדיין לא עמד במבחן המציאות, כי קריאת אתה לא הגיע לשום מקום בצבע, הם איבדו את הכדור כבר למעלה. עכשיו זורקים מלמעלה, קריאת עם ההחטאה, ריבאונד של גמבל. היי פיק אנד רול, חסימה גבית. הרצליה היו צריכים לטפל בזה טוב יותר, גארט קיבל כליה פתוחה. רביץ מכניס שם לקרטר, הייתה דחיפה. הייתה שריקה. שנייה של קרטר. איבוד כדור מספר 10 של הרצליה. נזכיר גם במשחק נגד הפועל תל אביב. לא משהו מהטור ריבודי הכדור של הרצליה. 18 שכאלה היו לה, בדרך לעבור את המספר הזה היום. מייקל בריסקר לא מצליח להיכנס לשטף, אתה יודע. זה לא שזה לא זריקה שהוא יכול לקלוע. אבל הוא עלה מלכתחילה, לקחת את הזריקה, הוא מנסה להיכנס למשחק בכוח. זה ג'וליאן גמבל עם עבירה שנייה, עוד שחקן במועדון שתי עבירות בהרצליה, יחד עם סנדי כהן וקרטר, והוקר. בינתיים דיברנו על האחוזים מהקו, רעים. שתי הקבוצות הללו העונה. קרחת כבר על 67, הרצל ידיין תקוע על 50. מרצית טובה לאריק רביץ. 6 נקודות ושני ריבאונדים. יהיו סנדי כהן, לו יש 8 במחצית הזאת. 8 שניות להתקפה, קריס באב, משור שוב נצמד אליו. גמבל, שוב חנוכי נותן לו את המטר, אבל זה קצר. נותן לו את המטר וגם הוא הולך אחורה. אנחנו ראינו אותו קולע את הזריקות האלה, ואז וואו וואו, אבל זה לא כדור, מה אני אגיד לך? זה יכול להגיע למצבי כליה טובים יותר, גם באופן קבוצתי וגם באופן אישי. והיום 1-4, 3, מי שסופר. צליה מעבר לתחום העבירות, והוא לואיס. עבירה לחסימה של סטיבנס. מחתי, כהן מקפץ, ונוגע אחורה.
סוג החסימה, זאת אומרת, סוג הטיפול בהגנה של הטופסייד הזה, עם הזווית ששונתה בהתקפה, הכריח את החילוף הזה, גרום להשיג מזה איזשהו יתרון יותר טוב. היו בריסקר? מה זה? חיפש את המסירה, חיפש את המסירה, הוא היה בטוח שהביגמן ניצל, אבל אז הוא יוכל את הכדור לסטיבנס. אבל הביגמן נשאר באמצע כזה, ילץ אותו לזריקה, לזריקה שהמאמנים רוצים, מאמני ההגנה, זו זריקה באחוזים רעים מאוד. פסק זמן של אורן אהרוני, 41 שניות נקודה 3 לסיום המחצית הראשונה כאן באולם היובל. ומה שזה אומר זה שלכם יש הזדמנות תוספת לבחור את השחקן המצטיין, שלחו את בחירתכם לפי הפרטים שמופיעים כעת על המסך, אחד מכם או אחת מכן יזכו בפרס מתן. אנחנו ממהרים לסגור מחצית ראשונה בי בבר שבע עם אקרמן והאוזמן. שוב מוותר על השלשה. קרם משהו עושה עבודה מצוינת דרך אגב. הייתה כאן טענה לצעדים, אבל לפני כן נשרקת עבירה לחובתו של אמין סטיבנס. מה תגיד? לא תגיד. מה אומרים? לא הייתה עבירה, זהו קרטר, והנה עוד שתיים להרצליה. כי נתת לכדור אחרון. עם לואיס, יחד איתו, חנוכי, סטיבנס, קפלן, וקרם אשור. חנוכי מרים את זה. סנדי כהן מחתיא גם את זה, וכך מסתיימת למחצית ביתרון 6 של הרצליה, 36-30. שני דברים, ריבאונד ההתקפה, כי קריית אתא היו בהרכב נמוך. בהתקפה הביאו דווקא את השחקן שקמפ שומר, והוא יכול להחליף לפיק אנד רול, אז לא יצא איזה מכלום, צריך לתכנן את זה קצת יותר טוב. אנחנו יוצאים למספר... אנחנו, סליחה, אנחנו ברוממה, שם לא הסתיימה המחצית הראשונה, מיד לאחר מכן עניינים נוספים. כאן אצלנו באולם היובל, 36-30, ליבנה הרצליה על קריית אתא. ארז, מסקנה עיקרית שכל אחד מהמאמנים צריך להסיק לאור המחצית הראשונה? תראה, המשחק לא היה טוב. זה לא היה משחק איכותי. עכשיו תראה, יש פה כמה דברים, אתה יודע. קריית אתא תמיד הקצב שלה יותר גבוה, היא מאמרת בהגנה, היא רצה.
והיא הולכת לסקורינג גבוהים, ואז היא נקלעת לבעיה של הגנה. אז כל פעם שהיא יוצרת לכאורה את היריבות שלה, זה היה בהתחלה 76, אחר כך זה קפץ ל-78, היא ניצחה. עכשיו לכאורה ב-72 והיא בפיגור, כי משהו לא דופק בשטף שלה בהתקפה. אז זה לגבי קריית האתה. לגבי הרצליה, קצת לחוצה, קצת לא משוחררת. הרצליה שווה יותר מהמקום שהיא נמצאת בו. בו חד משמעית, שווה פשוט יותר. יש שם את, את היכולות, אולי אין את העומק, אז הנה, אוקר עכשיו חוזר. בואו נראה אם זה, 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 זה נותן איזה דרייב, איזה דחיפה, איזה קצב אחר. אותה חמישייה שפתחה את המשחק בשתי הקבוצות, ואומר גארט, רדיק, סטיבנס, משור ולואיס, אל מול קרביץ, בא בוקר, קאפ וגמבל. גארט לקירת האתה, 4 נקודות היו לו במחצית הראשונה, אחד עם 3 אסיסטים, עכשיו יש לו 6. יפה, מדורגת, ששני גבוהים, ואז ריסקרין, ואז הגבוה הראשון סטיבנס חותך בתוך הצבע, אבל גארט, הקבוצה הזו תלויה על גארט. גארט היה טוב בשבוע שעבר בגנר, אז הקבוצה דווקא הצגה. גארט חייב להתעורר. עבירה של קארם אשור על קריס באב. עבירה שנייה שלו. גם אשור עם מחצית ראשונה לא רע בכלל בשני צידי המגרש. 7 נקודות זו התפוקה שלו עד כה. אוקר. כן. מהסס. נכון. מסתיים בצעדים. אחת הרעות החולות של הרצליה מול הפועל תל אביב הייתה איגודי הכדור, וזה היה עוד בסביב גבוה. גם היום כבר על 11. קרביץ, עכשיו נקבל את הכדור. רדיק עולה לחסימה. 9 שניות לדיאנטה גארט. לא יהיו נקודות, עבירה לרצפה. יפה, מה שעשו עכשיו קריית אתא, העלו את גארט על חסימה מדורגת, ובתוך המדורגת של שני הגבוהים, גבוה חסם לגבוה, וסטיבנס פתח החוצה, הוא קיבל את קאם, כי הוא רוצה לרקוד, הוא יודע לרקוד. אזורית. שהוא מעניש אותה עם שלשה. אורן אהרוני לא לקח בחשבון שזו קבוצה. זה משחק מגרש בית בשביל קארם אשור. לא, אנחנו אומרים את זה בצחוק. יש בעיית כליאה בקריית אתא, אין הרבה חוכמות. מוריס קאם להוקר. ניסה להתחכם כאן הוקר. כדור עדיין אצלו, 2 של קרביץ, זה בחוץ. נכון בידיים של רדיק. סטיבנס עם קרביץ, זוהי עבירה של יאיר קרביץ, שנייה שלו. לוקח פה סטיבנס את קרביץ לסל, יש מבוא לאקט אוף שוטינג, חד משמעית יש מבוא לאקט אוף שוטינג. השלשה הזו, השלשה של קארם אשור, הורידה את הרצליה מהאזורית. אנחנו קופצים לראשונה במחצית הזאת לרוממה. יארת לשלוש. אין לו. ריבאונד גמל. רביץ לא מבזבז זמן, מוציא את זה לקריס באב לשלוש. דעתנו על הזריקה הזאת? לא, זריקה טובה. במשחק המעבר, קרביץ חודר לתוך הצבע, מוציא לקריס באב. ברור שבחינת הטכניקה והנפילה הזאת שמאל, הולך להרים זריקה יותר טובה. אבל קריס באב קולע זריקות כאלה גם. אוקיי. אם הוא היה קולע השנה, אז הרצליה היו בשישייה הראשונה. אם היה קולע השנה, הוא לא היה פה, כאלה. לא, הוא היה חתום לשנתיים גם מזומני. 1-5-3 לקריס באב עד כה. רביץ מצליח להגיע לכדור הזה. שוב, ההחטאות האלה מתחת לסל. אחד הדברים שקצת מאפיינים לרעה את יאיר רביץ. הוא מסק עם תשוקה, הוא מסק עם אנרגיות, הוא מעורב בהמון מהלכים, גם בהגנה, גם בהתקפה. כן. זאת התורה של גארט עליו.
כאן אצלנו, קריית אתא יכולה לחזור ליתרון עכשיו עם קארם אשור. מאחור זהו גארט. רדיק היה חייב לקבל את הכדור על קרביץ, עכשיו הוא כבר לא רוצה את הכדור. כדור חוזר לגארט. זה תוקף. זו הבעיה של סטיבנסן טווח. הרי שומרים בגלל שאין לו טווח, ואז הוא לכאורה מאיים על ריק ונותן את הכדור לעוד חסימה, וניר קרן תפס אותו בפאול. בוא נדבר על זה שבני הרצליה 2 דקות ו-45 שניות ללא נקודות כאן ברבע השלישי. מה יש לדבר? יש לדבר כמו שהם קלו עד עכשיו. אולי עכשיו עם קרביץ. די תמונת מראה על איך שראינו בפתיחת המשחק כולו, אז קריית אתא הייתה זו שנתקעה. קרביץ מכווין תנועה. תנועה עצמה לא זזה כל כך. גם ההתקפה של הרצליה לא. עכשיו זה הולך לגמבל. ואת חוסר העונים הזה של רדיק אל מול גמבל גם ראינו בפתיחת המשחק. הוא שחקן ששווה לשלוח אותו לקו, אוקיי, יש עבירות, אז צריכות לבוא עזרה, אבל ההגנה של קריית אתא קצת טקטית יותר מדי. עוד פאול מתקיף. באמת? שחקית של רדיק. לא רצה לתת הפאול פה? בדיוק, הוצאת לי את המילים מהפה, תאמין לי. מסביר שככה חוסמים באופן חוקי, אמר לו אורי שלהבי. אתה יודע את דעתי בנושא כבר, אבל יש חוקה, כל עוד זו החוקה אז יש לאכוף אותה כלשונה. עוד עבירה של קארם אשור, שלישית גם שלו. אז ארבע עבירות קבוצתיות כבר יש? באמת? בשלוש וחצי דקות של הרצליה מהקו, זה לא אומר יותר מדי. קרביץ, הוקר מתפנה שם, הוקר מרים את זה. הנה נקודות של קווינטון הוקר, ראשונות היום. היה חסר במחצית ברבע השני, היה חסר. כל הכבוד לקרביץ שעובר איזושהי הסבה לעמדת הרכז, השילוב שלו עם ברנדווין היום קצת היה כפומה. כמה עיבודי כדור לא מחויבי המציאות, ראינו את זה אצל בריסקר במחצית הראשונה, גם עכשיו אצל לואיס. כן, צעדים. פעם שנייה כבר ברבע הזה, הרבה עיבודים סך הכל למוריס קמפר. גם הרצליה לא מצליחה להיכנס לקצב, לשטף. על רדיק. שם קל, זה החילוף ששחרר את קריית אתא במחצית הראשונה. גארט. קבל את זה לואיס עכשיו. סטיבנס, עושה יופי של תנועה, גבל שם שם יד. שער של קריית אתא עם 9 שניות על שעון הזריקות. חוסם מהר מאוד סטיבנס ומתגלגל גם מהר ויודע לקבל את הכדור. משהו. קרביץ' שם על גרט. מצוין קרביץ', מצוין. אשור לוקח את זה. הופה, קארם אשור! זה גם באימון קארם אשור, אוף טריבל. כדרור ביד שמאל, עם הג'אמפ הזה. 3-5-3 לקארם אשור היום, 13 נקודות סך הכל. טוב, גם הוא כמו קרביץ', מצוין בהגנה. אתה זוכר בסוף הרבע השני, את ריבאונד ההתקפה של קמבל שם עם הדנק, או שזה היה קרטר, שאמרנו שזה הרכב הנמוך של קריית אתא עם חנוכי, אז הנה, שוב עכשיו, קמבל מתעופף, באמת מתעופף. צד את הכדור. זה לא תוספת לבחור את השחקן המצטיין, יש פרסים. ‫
אתה הבנת את זה, ברו? אין לו טווח, אין לו את הטכניקה. בא מקבל את הכדור. קרי משור עליו. ריבאונד בעיניים של סטיבנס. שחרר את זה יפה לבריסקר. אמרת אין טווח. או יש במקרה הזה. כן, אבל סטיבנס עם כל הכבוד שהוא הוליך את הפאסט ברייק, היה לו שחקן בצד שמאל חופשי בתוך הצבע. אז הוא עדיף לתת לבריסקר, אוקיי. ואפשר לעשות מזה משהו יותר טוב. אנחנו יודעים, יורדים לפסק זמן, 44-38 להרצליה. יחוזרים. ב-4:38 לפני הרצליה על קריית אתא. זמן מצוין להזכיר לכם שערב ב-10 מדברים עם שי האוזמן תחת עונה חדשה עם שר הספורט מיקי זוהר שזו שירבה חמש ספורט, ושמחר חתיכת ערב של ספורט ישראלי ממתין לנו. מתחילים עם הכדורגל ב-8:30 בגת 1-0 מכבי תל אביב נגד מכבי חיפה, שזו שירבה חמש ספורט וב-4K. ב-9 גם הכדורסל מצטרף ב-5 פלוס עם משחק מספר 1 בין הפועל ירושלים לבין אייק אתונה. ב-11 נתכנס כולנו לחדשות הספורט, ב-11:45 נמשיך להתכנס ל-50. כל זה קורה מחר. כאן אצלנו זהו קריס באב, קפלן עליו, וטכנית, קפלן על הפלופ. אני אוהב טכניות על פלופ. אתם הקפלנים, הפלופ אצלכם זה... תקשיב, אני קפלן. תן לכם חוק, בוא נראה. קפלן, מי אתה עושה פלופ? פלופ חד משמעית. אז אחלה. לא ספורטיבי, זה מגעיל, זה רמאות. וכן ירבו זיהויים של פלופים. הזדמנות נוספת לקפוץ לרוממה. אנחנו איתכם. שש שניות לזרוק, תינה מסירה שלו לקאם, ונכנס למוריס קאם. מה, חד משמעית, אני עוד פעם, היו לו הופעות ענקיות גם בעונה הקודמת, הוא לא ידע שהוא כזה, אבל אוקר דפק לו מסירה מפה לצד שני. כיף לחובתו של סנדי כהן. תודה רבה חברים בצפון. וגם עבירה שלישית שלו. אז
נזכיר שאומנם אנחנו מאוד נהנים להגיש לכם את ארוחת הטעימות הזאת, אבל המשחק של הפועל חיפה ונס ציונה משודר בימלואו בחמש סטאר, וזה של באר שבע וגלבוע גליל, בימלואו באתר ערוץ הספורט. אבל אם תבחרו להישאר איתנו, נבין, נבין ואף נמליץ. תנוחי. בריסקר. קמפ, שבע שניות לבריסקר, ויש שם את גמבל, וזה מפגש לא נעים, קמפ על הריב. לא יודע, קריאת אתא יוצאים מהשטף שלה, השטף שלה צריך להיות מנועל על ידי גארט. גם במחצית הראשונה בריסקר לקח את הכדור. אוקיי, אני מבין שהוא רוצה להיות רכז, אבל לא בצורה הזו. גמבל ניסה נמצא שם את בב, הרגל של רדיק הייתה בדרך. כדור, בקמפ לקבל, נוסף שם, זה גם עבירה של רדי. רביעית. קמפ הולך לצבע. זה מאוד נוספת לבחור את השחקן המצטיין, אלו הם הפרסים. תודה רבה, כאן אצלנו מוריס קמפ. דייק, ואנחנו אל הראשונה היום ביתרון דו ספרתי של בני הרצליה, 49-38. קמפ כרגל לא מגיע לדו ספרתי. אז אתה זוכר את פתיחת הרבע הזו? אתה זוכר ששאלת אותי 36 נקודות להרצליה, הם לא קלו סל, אז מי אז יתאפר? או, שעה טובה מרדי. כן, נקודות ראשונות שלו היום. בוקר מן הצד השני. נתן לו. טכניקה שרון אברהם. בול הספסל. חושבים ששרון אברהם מקיבל עזרה. זה לא הבנתי. שלבי היה פה קרוב ובטוח בעצמו. זאת אומרת, זה... תראה, הרומן הזה בין הספסל של קריית אתא לשופטים לא התחיל עכשיו, אבל הרומן שלנו עם המשחק בבאר שבע גם לא. מעבר קצת צולע, אבל אנחנו בקונחייה. אבל למה טכנית? באמת, הוא נתקל בו, הוא נתקל בו, ועשה איזה, אתה יודע, תנועה טבעית שאתה מקבל זה. אבל זה כבר, יש תחושה שזה חמור מדי. שזה, זה, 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 אתה יודע, זה שתי עבירות תוקף, וזה פלופו. אז צריך לעצור רגע ולהזיר, אבל למה... לא, מה... הייתה עזרה. הייתה עזרה לספסל של קריית אתא. אבל זה לא פאול טכני נגד, נגד מי הפאול טכני היה עכשיו? לדעתי ספסל. אבל, שמע, אם אתה מזהיר את המאמן... פאול... אז הנה, עבירה טכנית. למאמן? אוקיי. הייתה עזרה של שלבי עצמו, אז הפינה הזאת נסגרה. אנחנו מכירים את שרון אברהם, נכון? זה לא... הופה. למה הוא לא הולך לצבע פעם אחת? לצבע. אחת משבע לשלוש, אתה אומר, זו נורת עזרה. לא, אוברול, אוברול. אני רואה שהוא יודע לשים את הכדור על הרצפה, והוא זז ללא כדור, הוא כל כך מסוכן. יכול, אתה יודע, לשחק את המשחק יותר נכון, לא להתבסס רק על הכלייה מבחוץ. אחת משתיים לקארטר, אחת מארבע סך הכל עבורו היום מן הקו. ירד לקריית אתא. לוגשי על הפרקט לראשונה היום, מספר 15 בקרב האורחת. גארט, רדיק עם החסימה, גארט עם השלשה, זה טוב. כן, פיק אנד רול ופיק אנד רול חזרה. בפיק אנד רול החוזר אין מי שיטפל בזה אם אתה לא אגרסיבי ונותן לו להיכנס לשם, או שאתה עושה חילוף.
ושוב, אמרנו, גארט, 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 הוא צריך לנהל את העסק. יופי של מסירה לכהן, של כהן לקאמפ. בלתי. זו עבירה בלתי ספורטיבית של מייקל בריסקר, והשופטים מאוד מתאפקים לא לתת לו טכנית מיד לאחר מכן. יש דברים בגו, לפחות לפי הזווית הזאת. אבל ייתכן והשופטים ירצו להעיף מבט נוסף על העבירה הזאת. כן, אז השריקה היא עבירה בלתי ספורטיבית, אבל מיד נראה אם היא תעמוד בעינה. עוד לפני כן אנחנו ברוממה. ראש חודש עכשיו, זה... אנחנו, איפה ראש חודש? אותו אותו פסח, איפה ראש חודש? לא, בית הלל, בית שמאי, אני יכול להמשיך בקו הזה, זה בית הלל עכשיו, זה... חומרים, אפשר היה לשרוק בלתי ספורטיבית, אבל מידת הרחמים... הוציאו את שנתת הפלופ, אחרי שנתת הפלופ, אחרי שנתת הפעול טכני ספסל, הרצף... קאפ יגיע למספרים שלו היום. פתח את המשחק בסערה, עם שתי קליות מבחוץ. אתה זוכר גם את פתיחת הרבע הזו, כדור שאוקר נתן לו לפינה. על 15. ברנדווין חוזר על הוקר. קארטר להרצליה עכשיו, סל ועבירה. חשוב המהלך הזה של קארטר, כי לרגע כשלא הייתם איתנו הייתה כאן שלשה של בריסקר, והייתה תחושה של מומנטום שקצת משתנה לו לקראת סיום הרבע, והקארטר הוא מרגיע. תשמע, רדיק, אני לא מבין את הסיפור, נכון, זה סוף עונה. הייתה איזה משחק שאפילו לא התלבש בגלל פציעות, אני מבין שיש בעוד ברכיים. הביאו זר נוסף שאני שומע שאולי הוא בדרכו לחזור הביתה כי, אתה יודע, משהו לא מסתדר, אני לא יודע, או בעיות אישיות. רצו להביא גיבוי, הניצחון בגלבוע נתן המון ביטחון שאולי לא הסתבכו בירידה. אולי יותר מדי ביטחון. אבל רדיק לא נודע, אתה יודע. בוא נמסור. הגיע שם לעשות סדר עמית סטיבנס. ויוצליה לכדור אחרון. ידעת מעבר לתחום העבירות, זהו ברנדווין. יש לו את כהן, את קמפ, את בב ואת קארטר. לא סנדי כהן עכשיו. 8.6 ריבאונד עם היבול שלו עד פה. ועם 1-7-3. יש לו 6 שניות מעכשיו. בב בכל זאת לוקח את השלשה וקולע אותה. יש לו את רגעי הבב האלה. והנה עוד אחד שכזה. ומחזיר את היתרון הדו-ספרתי להרצליה, 59-48. קפלן שמר אותו, אוף דריבל שמאלה, גארט בא לעזור. הנה, אנחנו רואים את זה. אבל הוא הצליח לנתק, לגרום למרווח הזה מקפלן שנסוג אחורה. גארט אולי הגיע מאוחר מדי. כבר שווים עם הרבע הרביעי. Thank you.
סטיבנס. קרטר עושה עליו עבודה טובה, וזהו כן. נזכיר המשחק בעוד קרם אשור מחתיש מתחת לסל. שני המשחקים שמקביל אלינו משודרים באופן מלא. משחק ברוממה ב-5 סטארס, המשחק בבאר שבע, ואתה ערוץ הספורט. קרם אשור מוותר הפעם על השלשה, כי יש לו שתיים יותר קלות. יפה, איזה בלגן על המגרש. קרם אשור עכשיו בעמדה מספר 4, לא חנוכי. שים לב, הוא משחק עם סטיבנס, עם הרכב שלושת הגר, עם כוח אש. החדירה של לואיס, הכלייה של בריסקר. קרטר עם קארם אשור, קשה לו מולו, עכשיו משחרר את זה לסנדי כהן, סנדי כהן כל הדרך! נקי! איזה בלגן פה, איזה בלגן בדקות האחרונות. דרך אגב, הבלגון הזה מתאים לקריאת האטה, איכשהו לחזור למשחק. בוא נראה מה היה שם. זהו סנדי כהן, מגיע קארם אשור. עם אמא של הפאול, משך לו את יד שמאל, מה זה? לא, שאני לא רואה טוב, תגיד לי. אתה רואה נהדר. מצד שני זה עניין של זוויות. יש שיר כזה. שבון לואיס. עוד שתיים. עוד קצת ועוד קצת. וקריית אתא ממשיכה להתקרב. עכשיו זה מרחק 7. וזה מספיק כדי שאורן אהרון ייקח פסק זמן. דקה 36 אל תוך הרבע הרביעי. אנחנו ברומם. ורבי כאן בהרצליה, קארם אשור, קארם אשור שומר מצוין, מצוין. 7 שניות, זה סנדי כהן. 3 שניות לזרוק, שוב לא רואים שעון, אז גמבל זורק בלית ברירה. הגנה טובה מאוד של קריית אתא. כדור יש שלה. מכי חשוף לסוף שעון, לא נכנסים לשטף, לא לקצב. כן, פלה עכשיו לאייפוס, תאר חופשי. גארט מכניס את הכדור הזה לסטיבנס. קריית אתא ממשיכה להתקרב. כן, הרכב מאתגר מאוד, קודם כל שקארם אשור בארבע. עכשיו פיק אנד רול עם בריסקר ופיק אנד רול עם ביגמן, ועם כל החילופים, סטיבנס, שאנחנו אומרים לא אחת, יודע לזוז פנימה, יודע לנעול. את לואיס שם על קאם. קאם עכשיו מוציא את זה לבאב, 3 שניות לזרוק. תראה את העבודה של קארם אשור. תראה את העבודה של קארם אשור. עבירה עליו. תראה, עבודת הידיים. עזוב רגע את הרגליים, איך הוא יצא מהחסימות. זה ממש מולנו פה, על קשת השלוש. ראינו איך הוא מושיט את היד וממש לוקח את הכדור לקריס באב. כן. הזדמנות נוספת לבחור את השחקן המצטיין. אחד מכם או אחת מכם, יזכו בפרס מתנת. Thank you.
קריאתת הרחוקה, פוזשן אחד מבני הרצליה, זה לא היה לנו מאז אמצע הרבע השלישי. וההתקפה של הרצליה תקועה. יותר נכון, ההגנה של קריאתת תוקעת את ההתקפה של הרצליה. זהו גמבל, שקוטע ריצת 8-0 עם הנקודות האלה. תשמע, סיפור קמבל, אתה יודע, אמרתי לא פעם אחת, גם כמי שמכיר אותו, אם יהיה לו תפיסות עמוקות של הכדור במרכז הצבע, הוא יודע לסיים. הוא יודע לסיים שם, אבל הוא מקבל תמיד את הכדור בצדדים, ואז באות עזרות, אבל ראית את הטכניקה שלו, את היכולת שלו לסיים. ריסקר, סטיבן, שוב עם התנועה שלו, מעל הידיים המושטות של גמבל. תסתכל. זה מה שנקרא הטופ סייד, שלא נותנים את האמצע והגבוה מחכה. זה נותן מרווח לגבוה של קריאת אתא לחתוך. אבל פאפ חייב להיכנס, להראות איזה נוכחות. לקחת את הגבוה הזה, אתה לא יכול להפוך את המשחק הזה לטומן גיים, וואו. וואו, זה נכון. קווינטון הוקר עם שלשה גדולה. ראיתי כאן כבר, בזווית שלנו את הקשת. אבל קריאת אתא... עם אש בעיניים, ברבע הזה, זה הולך למשור, לעוד שלשה, שמאל עמידה, ריבר קרביץ. זהו כן. קרביץ חופשי, לאן אתה הולך? לאן אתה הולך? איזה פרייר עם קריאת אתא. הנה, תראה. תראה את קרביץ, אומר לו, תגיד, אני חופשי. אבל הייתי פנוי, אבל הייתי פנוי. שטף, לא להכריח דברים. בוא נהיה ברומם. זו התוצאה לטובתה של בני הרצליה כאן. בוא נראה איך קריאת אתא יוצאת מפסק הזמן הזה עם בריסקר. זהו לואיס. 7 שניות לשבון לואיס מול גמבל. מוציא את זה לבריסקר, זריקה קשה שלו. ריבאונד של גמבל. קרביץ, שימו לב שם לסנדי כהן, אבל קמפ רוצה לבד. ריבאונד גמבל, נוסף, התנועה של קמפ. 19 נקודות למוריס קמפ היום, עוד יום במשרד. וגמבל בשתי פעולות גדולות, אחת, הסל, עכשיו המסירה, שוב, הריבאונד התקפה בהרכב הזה, זו הנחיתות. קריאת אתא מצליחים להחזיר סלים בקלות. אחרי שהוא 8 אתה צריך קצת יותר מלהחזיר סלים, צריך להחזיר את תדירות העצירות שראינו עד... יש מספיק זמן פעם אחת. פק, יופי קרביץ, יופי של כדור. קמבל, קמבל, הלו, גמבל, קמבל, איך שתקרא לו מה שאתה רוצה. פעם היה קמבל בקריאת אתא, אתה זוכר? קמבלים במלא. ארי קמבל, לא, ארי קמבל, האגדי. עסק עם שרון אברהם משם, ששי ניסטון. לאן אתה הולך? לסמוד את העבירה מקמבל או גמבל. השלישית שלו. חוזר גבוה שרון אברהמי להרכב הקונבנציונלי שלו.
מהר משהו, לעוד שלושה. אין לו, ריבון כהן. קוויטון הוקר. רדי קרצה, חוזר, זה הולך לסנדי כהן. שקוליה. ליה עם יתרון צי של 13 נקודות כאן. שני מהלכים אחרונים, איי פיק אנד רול, קרביץ פותח כדי לתת לקמפבל, לא, סגרו את זה. אז בוויקסייד יש את סנדי כהן, קארם אשור יוצא לאט. יחד עם סטיבנס, רדיק, גרד וחנובי. לואיס, קצר, גמבל, וריבון מספר 9 שלו היום. כמה דקות הוא שיחק? 24. כבר 3-4 פעולות אחרונות שלו של ניסיון, של מיקום. בתוך הצבע, הבליטו את האיכויות שלו על רדיק ועמין סטיבנס. עכשיו, קצת הולך עם הראש בקיר. סטיבנס מהצד השני. הוקר הביל אותו שם. חוזר ללואיס, הנה חנוכי. אבל בינתיים, במאמר מוסגר, אני יכול להגיד לך שאם לא קצת יותר ליפוק מצוות השופטים, אז הזרוע של שרון אברהם ברבי מעביר את פסק הזמן הבא. אז נסתן גם על זה. יום בוקר. עם החסימה שם. הוא היה מיועד אליו. גרד. מה אתה מפחד? בסוף מאז יצא מתוק עם השלשה הזאת של חנוכי. קודם כל סנדי כהן כן יכול לחסוך, אבל גארט הלכת על זה בקצב שלו. כמו שגם עכשיו קמפבל, האחרון בדרך כלל יורד לקחת את הקלעי, עשה יפה, והשלשה הענקית של חנוכי. קרביץ לקמפבל, יצא להוקר. זה לא צריכה להילחץ, השעון לטובתה, כך גם התוצאה. 2:20 לסוף, הוקר, סוף שעון. וואו. שתי שלשות שלו היום, אחת מהפינה, הוא אבל באמת קשתיות. כי אתה כבר במחוזות צריכה משהו מיוחד כאן, כדי להפוך כאן את התוצאה. כן, וזה מצחיק, שאלת אותי באיזשהו שלב, ברבע הראשון, הקצב הזה למי טוב, שהיה 16-14, אתה זוכר? כן. אז אנחנו מדברים על המספר הזה, 76, 78, 80, שם זה האזורים שקריית אתא ניצחה עונה. אז הסקור הלך נמוך וזה לא עוזר, כי בסוף קרביץ ימצא עוד פעם את קמבל. גארט, הוקר עם העבירה. תראה, בוא נגיד על להגיב על המשחק הקודם, הרצליה אחרי שקיבלה חבילה בדרייבין, וכמובן שהפועל תל אביב היא לא קריית אתא, אבל לעצור יריבה על פחות מ-70 נקודות,
זה רגע צפירת הרגעה כזאת, כלומר אנחנו יודעים גם לשמור. אוקיי, תראה, לקריאת אתא יש בעיות, מבניות. יש בעיות מבניות. מיד נדבר עליהן, קודם יש משחקן מסוים לבחור. הנה הפרסים. המגרשים המקבילים, נס ציונה שתלויה בעצמה, נזכיר, מובילה 82-80 במשחק שלה. שלוש דקות לסיום שם. גם הפועל באר שבע, מובילה על גלבוע גליל, 99-86 נמצאה שם. גם שלוש דקות לסוף. כאן אצלנו דקה 20, נדמה לי שאנחנו הראשונים שנביא הכרעה, שלא לומר כבר הבאנו אותה, שלא לומר מרצליה הביאה אותה. דנוקר לא בריסקר אגב, בסיבוב הקודם זה נגמר 79-70, אמרנו זה היה המשחק הראשון של הליגה שסימן לאיזה כיוון הרצליה הולך, אתה יודע, זה מצחיק להגיד את זה על משחק בתחילת העונה ושקריית אתא יכולה להיות ההפתעה של הליגה כי סימנו אותה כי יורדת בטוחה ובסוף היא לא תרד ליגה. אתה יודע מה, המאזן הפנימי בין הקבוצות עשוי להיות משמעותי, לך תדע. תשמע, יש את כאן של קריית אתא מרחיק אותה מה... אין, אבל הרצליה עם 10 ניצחונות תהיה אחרי הערב הזה וקריית אתא עם 7 על 5 משחקים שנשארו בבית התחתון. מקבל. אני אומר, אתה יודע, וואלק, זה לא אחוזי ההצלחה שהיו בליגה הרגילה, נכון, זה לא אותם יריבות, כי בכל אופן זה בית תחתון, אבל יש שם מאבק אז. על, אתה יודע, על להיות מקום שביעי, שמיני, קודם כל לעשות פלייאוף. יאלי חיים ואופק גול נכנסים בקריית אתא. נדמה לי גם ששרון אברהמי השלים עם גורל המשחק הזה. עקבתי בהפרש, אבל שני דברים. אחד, מכיוון שהיום הן רחוקות אחת מהשנייה, אז אין משמעות להפרש. להפרש יש משמעות רק במספר זוגי של נכון, משחקים. נכון, נכון, נכון. זאת אומרת, עכשיו. אבל יש משחק כש... שלישי כן, בכל כן. מקרה בבית התחתון, אבל אתה יודע... אנחנו ב... איך אתה יודע, בתים משולשים, מרובעים, אבל זו לא הסיטואציה. הרצליה תסתכל למעלה כדי לעשות את הפלייאוף, והיא בטוחה בעצמה שיש לה קבוצה איכותית ששיחקה ב-BCL, והיא יכולה לבוא ממקום 7-8 ולנסות להפתיע. זה פעם אחת, וקריית אתא שמחה בחלקה שנשארה בליגה. זהו, נשארה בליגה? תראה, זה 7 אם גלבוע הערב מפסידה. כרגע היא בפיגור. אז אתה יודע, אז זה רחוק עם ניצחון כפול. אבל עוד פעם, בית תחתון, זה מומנטומים, זה פציעה, זה הכל יכול להיות. בין השעונים, הרצליה אין עבירות לתת. אופי גול. יופי של מסירה של גול. אבל חנוכי לא מסיים את זה. עכשיו הוא מסיים את זה. זהו זה. בני הרצליה חוזרת למסלול הניצחונות. 77-66 על קריית אתא. מגיעה במומנטום חיובי לבית התחתון, אבל ערב...